השבט והנטיות זה ביטוי עמוק לתקווה ואמונה. הרי אינך נוטע עץ ליומיים, לא לשנתיים, אלא לעשרות שנים. אמונה בעתיד. ישראל היא המדינה היחידה שיש בה יותר עצים בתחילת המאה ה-21 משהיו בה בתחילת המאה הקודמת. המדינה היחידה. שראש ממשלת ישראל נוטע עץ בחורשת האומות המוקדשת כולה לנטיית עצים בידי מנהיגי העולם. מי ששותל עץ באדמת הארץ מכה בה שורש גם הוא. ט"ו בשבט ונטיית עצים הוא סמל למהפכה הירוקה של הקרן הקיימת. השקיפה ממעון קודשך מן השמיים וברך את עמך, את ישראל ואת האדמה אשר נתת לנו כאשר נשבעת לאבותינו, אמן. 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 אדוני ראש הממשלה, הנטייה שלך כאן היום מסמלת את המחויבות שלך שלנו לירושלים, את החיבור השורשי, את החשיבות של ירושלים עבורך, עבורנו. אספת לך בער, שם האיש לא יפריע, שם הרוח נושר, תלטף ותרגיע, שם אכתוב לך במים איש לא יפריע. אני ילד ירוק, אני ילד ירוק. אנחנו מאמינים בעתיד של המדינה שלנו, אנחנו חוליה בשרשרת הדורות, אנחנו חזרנו לארצנו על מנת להישאר כאן ולהקות שורש בארץ, ואת זאת אנחנו עושים לא רק בשתילת עצים אלא גם בבניית הארץ. ואתם, הילדים, תמשיכו לנטוע עצים, בערך בעוד 50 שנה אתם תעמדו כאן ואתם תבטיחו שמדינת ישראל תתקיים ותצמח ותפרח לעד. חג שמח לכם.